ואנחנו עכשיו נגיד שלום ליעל קקון, שהצטרפה אלינו לאולפן, מנהלת המכון לקידום החרש. בוקר טוב. בוקר טוב לך. תראי, אנחנו ראינו את החרדה ואת הבהלה של תושבי באר שבע, שביתה של קשישה שלא הייתה יכולה לצאת מהבית למרחב מוגן, ובעצם האנשים האלה, חרשים, קשישים, אלה אנשים שאולי צריך להרחיב עליהם את הדיבור בהקשר של האזעקות. כן, אז אני אשמח לדבר. אנחנו מדברים על אנשים חרשים מכבדי שמיעה. אומדן המספרים שמדברים במדינת ישראל בכלל על חרשים מכבדי שמיעה, כולל אנשים שהירידות שלהם בשמיעה בגין הגיל המופלג, מדברים על 750 אלף. אני כרגע מדברת רק על אוכלוסייה שמוכרת על ידי משרד הרווחה, מדברים על 248 אלף איש. אלה אנשים שמוכרים והם אנשים חרשים או כבדי שמיעה שלא יוכלו לשמוע את האזעקות באופן עצמאי. אז אני רוצה לשאול אותך, מאוד מעניין אותי הסיפור הזה, עונת תרחיבי את הדיבור. הייתה אזעקה לצורך העניין בתל אביב או באזורי או באזורים שמדרום לתל אביב מעל טווח 40 קילומטר האלה. אזעקה שאולי הייתה באוויר, אבל ברגע שהיא הייתה, היא הייתה מפתיעה. אז הסתובב לו אדם כבד שמיעה ברחוב ולא שמע אותה. בהחלט לא שמע. עכשיו יש לי סיפור, אם יש לנו זמן, יש לי סיפור מדהים על בחורה צעירה, בת 30, אימא לשלוש בנות. היא סיפרה כשהייתה אזעקה ראשונה בתל אביב, היא גרה בתל אביב. באחת השכונות של תל אביב, היא אומרת שהיא לקחה את הילדות לצהרונים, לגנים וכו'. היא כבדת שמיעה בילדות שלה, לא? היא חירשת ושלוש הבנות שלה שומעות. היא מספרת שהיה עליה את הביפר. עכשיו, במקרה שלה מצוין, היה לה ביפר כי היא אישה אחראית, והיא לקחה את הביפר בזמן, והוא היה תקין באותו רגע. תכף אני גם אסביר מה זה תקין. כשהייתה אזעקה, היא אמרה, לא ידעתי מה רוטט לי, רוטט לי הפלאפון או הביפר, אז זה לוקח שנייה זמן. היא אומרת, הורדתי את הראש, הסתכלתי, ראיתי שהיא אזעקה, הרמתי את העיניים, כי הדבר הבא שאני עושה זה נצמדת לאנשים. היא אומרת, בשנייה אחת שהרמתי, הורדתי, הרמתי את העיניים, לא היה את הנפש חיה ברחוב. היא אומרת, הייתי בשוק טוטלי. עכשיו, במקרה שלה, המערכת, הביפר שלה עבד. לא כל האנשים החרשים כבדי שמיעה יש להם ביפרים, בטח לא באזור המרכז. זאת אומרת, ככל שיש מבצע ועוד מבצע, אני אומרת, זה לא מבצעים, אלה מלחמות שכולנו חווים אותם. לא כל מדינת ישראל מרושתת ולא לכולם יש ביפרים. כי המשאבים שיש, לוחות הזמנים, האוכלוסייה שמגיעה לקחת. הדבר הבא הוא, יש נפילות. זאת אומרת, ביפר מתקלקל, זה טכנולוגיה. אז ברגע שהמוצר שלך מתקלקל, מי שצריך להחליף לך, הוא בזמן אמת, לא תמיד יש את המשאבים, כוח אדם. פיקוד העורף עושה עבודה מדהימה. הוא לא מגיע לכולם. יש אוכלוסייה גדולה מאוד שאין להם ביפרים. שהמבוגרים יותר, אנשים מבוגרים מאוד, מתקשים להשתמש במכשיר הזה, או להפעיל אותו, או להשמיש אותו, או לתקן. התחנות שעומדות לרשות האנשים כדי להגיע ולהחליף, הן תחנות מרוחקות. האם היית מאמינה שאדם שגר בסדרות צריך לנסוע לרמת גן להחליף את המכשיר שלא תקין לו? אז עושים כל הזמן מקצה שיפורים. הדבר הדרמטי ביותר מבחינתי זה לספר בארבעים האחרונים שכולנו היינו עדים, אני יודעת גם על אזור המרכז המסיבי, כן. שלא מכיר את הסוגיה הזו. נכון. הגיעו לנו עדים מהמכון לקידום החרש, מספרים שההתראות הגיעו דקה אחרי. דקה אחרי זה כבר לא ביפר, זה לא שווה לנו. כלומר, ההתראות בביפרים. בביפרים, בוודאי, בוודאי. עכשיו, אם את משפחה לבד בבית, אני בעיקר מכוונת כרגע על זוגות הורים צעירים שיש להם ילדים. אני שמה את הפוקוס כרגע עליהם. את אחר כך מבין שאם אתה לבד ואלמן וקשיש, הדברים נהיים הרבה יותר עוצמתיים. את עם ילדים בבית, שני ילדים קטנים, שלושה ילדים, הילדים מתחילים לקחת אחריות על ההורים ואומרים, אמא, יש אזעקה. זאת אומרת, החוסר אונים של האמא והחוסר אונים של הילד. כן, ואת אומרת את הדברים האלה גם מניסיון אישי, כמובן. אני מבינה שגם אני נשואה לבעל חרש והורים חרשים, אבל בעלי הוא איש עצמאי, מתפקד, לוקח את הביפר ויודע מה לעשות. אבל ההורים שלהם, שאנשים מבוגרים כמעט בני 80, הם גרים ברמת השרון. מי חשב שזה יגיע אלינו לרמת השרון? אז הם עדיין בלי ביפר, הביפר שלהם ישן, צריך להשמיש אותו וללמד אותם איך להפעיל אותו. אז השאלה המתבקשת היא לגבי פיקוד העורף או הרשויות המוסמכות. בגלל שזה לא צפוי באזורים האלה, ובגלל שאדם שומע הרבה יותר קל, הוא פשוט שומע אזעקה ורץ, אוקיי, אבל החוסר צפיות הזאת הוא משהו מאוד משמעותי. האם את, כמנהלת המכון לקידום החרש, ציפית לגורם רשמי שיגיד בימים, מיד לאחר תחילת המבצע, מיד לאחר המתחים הכבדים על הדרום, לאמירה קצת יותר מפורשת מצד הרשויות לגבי האפשרות שהירי הזה יתרחב גם למרכז? אני הולכת למקום אחר ברשותך. המכון לקידום החרש שותף יחד עם קואליציית ארגוני החרשים, הרבה בישיבות עם פיקוד העורף, עם כל הרשויות ומשרד הרווחה. ואנחנו גם במגעים בשנה האחרונה עם כל נותני החירום, מד"א, קופת חולים, מד"א, משטרה ומכבי אש.
אנחנו מדברים על הדבר הבא, כמה וכמה פעמים אני אמרתי, בואו בזמן רגיעה נדבר על הדבר הזה ונתכנן. אנחנו צריכים לתכלל. בזמן שאת מדברת, רק נזכיר שיש אזעקה באשדוד ובאשקלון. זה האזעקות הראשונות, אם אני לא טועה, מהבוקר הזה. הערים האלה, בעיקר אשדוד, שספגה כל כך הרבה, וגם ברחובות, כלומר זה מתקדם צפונה. אם כן, השקט היחסי שאנחנו בישרנו עליו בתחילת השידור הזה, קצת הולך ומופר. יש אזעקות כרגע גם באשקלון, גם באשדוד וגם באזור רחובות, בנוסף לצבע אדום שנשמע ביישובי עוטף עזה בשעה האחרונה. כן. כן, אשדוד ואשקלון, אני מכירה הרבה מאוד חברים טובים שם, הם מתורגלים, אבל הם גם מתורגלים למצב שאם המכשיר לא עובד או מודיע באיחור, אתה מסתגל למצב, זה מבחינתי דבר נוראי. עכשיו, אני רוצה לחזור לרעיון הקודם שדיברתי עליו. אנחנו יושבים במצבים שלא במלחמה, ואני אומרת, בואו בתקופה של רגיעה, נתכלל ונתכנן, כי הטכנולוגיה מתקדמת, היא מאפשרת, אבל זה מצריך משאבים. והמדינה שלנו צריכה לתעל את המשאבים שלה להרבה מאוד דברים, אבל אני בא, התפקיד שלי כאן, המכון לקידום החרש, להגיד, מגיע לאנשים החרשים וכבדי השמיעה, לקבל כדי שהם יהיו בנחת ויזרימו כולנו ושלא נדע בעיות שם. אם את מרשה לי לדבר גם על עוד דבר אחד, אני התלבטתי נוראים לבוא לשידור, כי כשאלתי האם השידור שלנו יהיה מתורגם לשפת סימנים ואו יהיה תמלול עם כתוביות, כן. מרגיש לי נורא שאני משתפת פעולה עם המערכות ושוב מדברים מעל הראש של האוכלוסייה, כן. והם לא יודעים שמדברים לטובתם או בעניינם. כן. ואני חושבת שגם הטלוויזיה מברבלת לאורך כל ארבע ימים, כולנו יודעים שכל הערוצים, הדבר היחיד כמעט שהם עושים זה טוק שוב ומדברים ומדברים בחדשות. בואו נחשוב ונחיל את האוכלוסייה הזו גם ונעשה כתוביות. עכשיו, אגב, כתוביות זה לא רק לטובת חרשים וכבדי שמיעה, גם אנשים מתבגרים, כן. מתקשים ונעזרים בכתוביות וגם שפת סימנים. רבותיי, אני חושבת שמדינת ישראל הגיע הזמן שתגיד די, לא יותר, כן, מגיע. ההערות שלכם ללא ספק חשובות. אני רק חושבת, מציינת שלמען ההגינות, אני יודעת, אני פה לפעמים במערכת רואה כמה מסכי טלוויזיה בו זמנית על מיוט, ואני כן מבינה פחות או יותר על מה מדובר, כי יש את הכותרות שנכנסות ויש את העדכונים ויש אצלנו על המסך עדכון של צבע אדום, כך שאפשר להבין את התמונה הכוללת, אבל בהחלט ההערות שלך לגבי אף אחד מאיתנו לא היה רוצה להיות מחוץ למדורת השבט. גם חרשים כבדי שמיעה הם חלק ממדורת השבט. יש הצעות ייעול, לא חייבים כל היום לשים שפת סימנים, אבל אפשר כל שעה עגולה, אפשר לחשוב נכונות, כן. זאת מילת המפתח בעיניי. כן. תודה רבה לך. תודה לכם, תודה. יעל קקו, מנהלת המכון לקידום החרש, עם זוג הורים חרשים ובעל חרש שמתפקד, אבל את בהחלט ראית לנו עכשיו תמונה מאוד מאוד חשובה, שלא כולנו היינו מודעים אליה. אנחנו נעבור אליך עכשיו.